Alors vous nous soupez de mur ? אברך את אדוני אשר יצאני אבלות יפוניכי לו והשיביתי אדוני לפיתניתי למיני בלמות לכן שמח לבי ויגל כבודי הבשרי שכונה ותחקינות העוזב נפשי לשאולות את חסיתך לראות שחר טוב יהיה אם יהיו החיים סוד הצלחות את פניך נעימות בימינך נסח יתגדל ויתקדש מרבה ועלמא דברה תירוצה וימליך מלכותה ויצמח פרוקני ויתקרב משמי אמן ויחייכנו ויומכם וביומכון